אכפת לך בכלל? מה זה בעיה שלך אם העולם יהיה קיים או לא? מה זה עניין שלך בכלל? אוקיי, אני יכול לשים אותו בלעד, כן. אז תשם אותו. מתאים לך? לא. למה לא? אוקיי, בוא תעצור. אתה אומר שזה לא מתאים לך, נכון? האם כשאתה אומר שזה לא מתאים לך, האם זה נובע מתוך זה שישמת את המשפט, או מתוך זה שעוד לא ישמת את המשפט עד הסוף? האם יכול להיות שמישהו... מתוך זה שלא ישמתי עד הסוף, נסתם. נכון, אז הרי נראה. למה אתה לא מיישם אותו עד הסוף? אז תיישם אותו עד הסוף. מה אתה אומר? מה, את פעם ראשונה אנחנו מבין את זה עכשיו? לא, אני מבין את זה, בגלל זה מה שבאתי להגיד, שזה יכול להיות בשני כיוונים, או לכיוון הזה שהצלת עכשיו, או לכיוון... מה אתה רוצה? מה שאלת? אתה שאלת, אתה שאלת שאלה, אתה אמרת, אמרת, הבנתי שאם אני רוצה משהו שלא מביא לי אושר, זה יוצר לי חיסרון, ועכשיו למה שאני רוצה דברים שלא מביאים לי אושר, נכון? נכון. אז אל תרצה דברים שלא מביאים לך אושר, מה הבעיה? מה הבעיה? זה כמו, הבנתי שלעשן סיגרות עושה לי רע. אז מה אני אעשן עכשיו? אז אל תעשן, מה אתה רוצה? כאילו, מה אתה רוצה? אתה מבין? כאילו, למה אתה שואל את השאלה? מה השאלה? תסביר את השאלה. תנסה להסביר את השאלה של עצמך. אל תנסה להבין, בוא ננסה להבין אותך. עזוב, השיטה שלי, לי אין לי שיטה. לי אין לי שיטה. השיטה שלי זה כן. אני אעשה אולי ככה. לא, רגע, בוא אני אעשה בבת. לי אין שיטה. השיטה שלי זה לנסות להבין את התהליכים שעוברים לך בראש. אנחנו מתבוננים, אני שואל שאלות מנחות, ודרך זה מבין, רגע, אני באמת רוצה, אני לא רוצה, כן רוצה, מה? השיטה שלי זה להבין. לא יודע מה השיטה, אין איזה שיטה שם. הבנה, בוא נבין, אני באמת רוצה, לא רוצה, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה, זה השיטה, מתבונן, מה רוצה להגיד? דוגמה, אני אתן לך ככה, אולי זה לא יבוא. כשאתה בא מגיע במקום, אתה אומר מהניסיון שלי, כשאתה בא ומגיע למקום, אתה אומר, אני לא רוצה שום דבר, ואז פתאום הדברים מציקים לך, כי אתה לא רוצה, כי פתאום אתה מרגיש אפאתי ודברים כאלה. וזה עצמו מראה שיש לך עדיין רצון למשהו אחר עדיין. זאת אומרת, שגם האפאתיות, יש לך סוג של התנגדות לאפאתיות, זה אומר שיש לך סוג של רצון מסוים עדיין לעשות איזה משהו. אם גם את האפאתיות וגם כל הדברים האלה שלא, אתה לא משך לעשות, גם את הדברים האלה, גם אותם כבר תכיל אותם, תשלים אותם לזה, אז אולי. אבל עדיין כשאתה אומר לי לא רוצה כלום ואני מרגיש אפאתי עם זה עדיין, זה אומר שעדיין אתה רוצה משהו. לא, אפאתי זה ציונות דן. אוקיי, עכשיו, אני יכול להיות עם הצד שלי להיות אפאתי ולהיות עם זה בסדר, אבל השאלה שלי שונה, השאלה שלי, איך אני מגיע, איך אני מגיע? רגע, זה מפריע לך? שאתה אפאתי? אני רוצה גם להתקיים וגם להיות מושא. אוקיי, בוא ננסה את זה. רגע, בוא נדבר על השאלה, לא אפריע לך קודם כל. רגע, הנה, הוא אמר לך. מה אמרת? אמרת אני רוצה גם להתקיים וגם להיות מושא. עכשיו, רגע, עכשיו. להתקיים, זה סותר את המושא? בעיניך, לפי מה שאתה חושב, להתקיים, להתקיים, זה אומר סותר את המאושר? כן או לא? מה אתה חושב? לא תמיד. מה הוא חושב? מה את חושבת? לא תמיד. יפה מאוד. אני חושב ש... זה לא אומר שזה נכון, אבל יפה מאוד שגם לך יש דעה משל עצמך. לא, אני שואל אותו מה אתה. אני משאל אותו מה הוא חושב, לא מה אני חושב, מה הוא חושב. כן, מה אתה חושב? האם בעיניך, מה אמרת, אני רוצה גם להיות מאושר? כן, תבוא לזה תמיד. אתה חושב שכן? בוא נעצור. אוקיי. עכשיו אתה מבין, אם אתה חושב שכן, אז או שתגלה שזה לא סותר, אבל אם זה סותר, אז אתה צריך לוותר על אחד מהם. נכון. נכון. אז מה אתה אומר? אתה בראש שלך מבין שלהתקיים זה אומר לרצות, ולרצות פירושו חיסרון, וחיסרון פירושו חוסר עושר, אז במילה העושר נמצא באין רצון, הכיוון נמצא ברצון, ואתה רוצה את שניהם. בדיוק. יפה, יש בעיה, רצינית. מה עושים? מה הבנת? הבנתי שכל, שכאילו להתקיים ו... בעיניך. בעיניי, אוקיי, כשאני מתקיים אז יש לי רצון. רצון ברור שהוא חסר, וחסר גורם לי לזה שאני לא אהיה מושא. בעיניך. בצורה פשוטה. נכון. אוקיי, עכשיו... אז מה השאלה? השאלה מה עושים? מה עושים? יפה, אנחנו מסבירים מההתחלה. עכשיו נסביר מה זה רצון סתם, עכשיו בוא תקשיב, מאוד פשוט, אוקיי? תקשיב. להתקיים, יש שני מצבי קיום, יש שני מצבי רצון. תקשיב, יש שני מצבי רצון. בוא נעשה את זה בזה. יש שני סוגים של רצון, יש שני סוגים של עושר, יש שני סוגים של קיום. אוקיי, יש שני סוגים. אני לא יודע מה אני, אף פעם, בוא נגיד שלושה.
יהיה יותר מעניין. שלושה יש. בסוף נעשה שלושה. כן, יש שלושה. תקשיב, תקשיב. בעיקרון, יש, קודם כל בוא נדבר על קיום. יש קיום שאתה יודע שאתה קיים, ויש קיום שאתה לא יודע שאתה קיים. בסדר? אחי. יש קיום, אני קיים ויודע שאני קיים, ויש, האבן היא קיימת ולא יודעת שהיא קיימת. בסדר? נניח, בתפיסה שלנו היא לא יודעת שהיא קיימת, אוקיי? כי מה שאמרתי בהתחלה זה שאתה דיברת על 24 שעות, אמרת... אתה בעיקרון יכול להיות קיים, גם בלי לרצות. אבל אז אתה לא יודע שאתה קיים. אתה תהיה כמו אבן. דומם. אתה מבין מה אני אומר? כן. יפה. עכשיו, זאת אומרת, קודם כל, זה עובד ככה. יש קיום, תראה, אתה קיים. זו עובדה שאתה קיים? עובדה, אתה קיים. עכשיו, מה שקיים לא יכול לא להיות קיים. בסוף, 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 משהו קיים. לא משנה איך צורם את זה, בסוף יש משהו. יש מחויב המציאות. בסוף יש משהו שהוא קיים. עכשיו, הוא יכול להיות קיים בצורה כזאת, ויכול להיות גם בצורה אחרת. עכשיו, אתה בכל מקרה קיים. אתה לא יכול לא להיות קיים. עכשיו, בשנה, באיזה סוג קיום? יש סוג קיום של אני קיים, כאילו, יש סוג קיום שאתה קיים, ויש סוג קיום של אני קיים, ואז אני קיים, זה כרוך ב-אני, יש משהו שאני לא, ואם יש משהו שאני לא, אז יש משהו שחסר לי, יש משהו שחסר לי, יש משהו שאני רוצה. ואז יש משהו שאני לא מאושר, אוקיי? עכשיו תקשיב. בקיום הכי בסיסי, אתה לא מודע לקיומך, אוקיי? אתה לא מודע לקיומך, אתה לא חסר שום דבר, אין לך חיסרון, אתה לא רוצה שום דבר, ואז אתה לא סובל, ואתה גם לא מאושר. אם אתה לא יודע שאתה קיים, איך תהיה מאושר? אפילו כשאתה קיים, אתה לא רוצה. אתה לא רוצה להיות קיים, לא אכפת לי לחיות. אפילו אתה לא יודע שאתה קיים בכלל, מי יוכל זה לא כבר, זה לא מעניין בכלל. אפילו לא שאתה קיים, אתה לא יודע. מי ידאג לגוף הזה לשרוד? זה הדבר האחרון שמציק לך. אפילו זה שאתה קיים, אפילו שאתה אומר, אני, אפילו המחשבה הזו, אפילו אני לא עובר לך בראש. אז מה אכפת לך מה יהיה עם הגוף, כאילו? אפילו לא יודע שיש גוף, אפילו לא יודע שאתה קיים. אוקיי? עכשיו, בקיום הזה אין עושר, אין שמחה, אין כעס, אין עצב, אין זה, אין זה. זה סוג אחד של קיום, קוראים לו שלמות, אחדות, אין חיסרון, מה שאתה רוצה קוראים לו, בסדר? חושך, מה שאתה רוצה קוראים לו, עכשיו, אין בזה חושך, אין בזה אור, זה שווה. עכשיו, יש את העולם שלנו, שבו אתה קיים בקיום אחר, קיום של זה אני, זה לא אני, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה, זה יש לי, זה אין לי, וכל הסיפור. עכשיו, מה שקורה אצל הבן אדם, זה שהוא מצפה בקיום הזה לחוות את התחושה של השלמות שיש בקיום השני. אבל הוא אומר, אני גם רוצה להיות קיים, וגם רוצה לא להרגיש שחסר לי משהו. אני רוצה לדעת שאני קיים, בלי לדעת שיש משהו שאני לא. זה בעצם מהות הדבר, אני רוצה לדעת שאני קיים, בלי להרגיש שיש משהו שאני לא, כאילו שלא יהיה לי חסר שום דבר. אתה מבין? כן. וזה אי אפשר. אני לא יכול לספק לזה פתרון. זה ברור שאני יכול. קודם כל, גם להסביר לך שאני לא יכול, אם נשכנע אותך שאני לא יכול, לא תרצה, וגם מה זה פתרון. אבל בוא נניח שאי אפשר, כי בעיקרון זה קונפליקט. זה קונפליקט, כי או שאתה אומר זה אני וזה לא אני, ואז יש חיסרון, או שאתה לא אומר זה לא אני וזה לא אני, ואז אתה חיסרון, אבל גם זה אני. או זה, או זה. עכשיו, השאלה היא זה איך משלבים אותם. זאת בעצם השאלה. עכשיו, מה שאני מסביר פה, השיטה של היום אחרות, אוקיי? זה לאפשר לך להתחבר בתוכך גם לחוויה של הלא לא קיים, לא יודע, לא רוצה, לא מבין, לא חושב, כאילו של השווה. לא שאתה חושב שזה טוב, לא שאתה חושב שזה רע, זה שווה. ולפי מה שאתה אומר, יכול להיות שאני מחובר לחוויה, כי 300 צעות ביממה. כולם מחוברים, מודע... כן, כן, אבל אתה מודע, אתה מחובר אליה כל הזמן, מעולם לא היית נפרד ממנה, אבל אין כל כך תקשורת בין שתי ה... יש תקשורת רצינית, כי אתה מנסה להשיג אותה. אבל אתה לא מבין שאתה כבר יש לך אותה, לכן אתה מנסה להשיג אותה. אבל... תראה, בוא תמשיך. אבל אם אתה יכול לגרום לי להגיע למצב הזה, אז בעצם אני לא יודע שאתה יודע, כי ברגע שאני אהיה במצב הזה, נכון. תקשיב, אתה צודק. אבל אתה תחווה את זה. מה אכפת לך למה שהיא מדברת? רגע, אז הוא הולך, ככל... את לא יודעת אפילו מה הוא מדבר, אולי תתחיל להבין מה הוא מדבר. מה דעתך? מה הוא דיבר?
סתם, קחי כליל, מה אכפת לך? אל תתכסי גם אליי, אוקיי? תתעלמי גם אליי. תקשיב, מה הוא שאל? הוא אמר, אם אני אהיה, אם אתה תביא אותי למצב שאני לא ארגיש שאני קיים, אז אני כבר לא קיים, אז אני גם לא חופה, אני לא יודע שאני לא קיים. אז הוא אומר, אתה תחווה, הוא כבר לא יחווה, הוא כבר לא קיים. איך הוא יחווה שהוא לא קיים? הוא לא קיים בכלל. אין מי שיחווה. הבנת? מה הבנת? הבנתי. לפעמים מאוד עכשיו נסביר עוד פעם, כי בפעם הראשונה רק הקשבת, סתם. זה לא מסובך, זה אומר אלף פעמים. לא. אתה חושב מה ששאלת? אמרת, אבל אם תביא אותי לשם, אז אני לא אהיה קיים, אז זה לא נתן לי שום דבר, כי כבר עכשיו יש לי את זה, ואני לא יודע שיש לי את זה, אז מה עשיתם שתביא לי את זה? זה כמו למישהו, אתה כבר מואר, הוא אומר, אם אני כבר מואר, אז מה יעזור לי להגיע להערה? כי אם אני כבר מואר, אז זה לא עוזר לי, אז אם אני אהיה מואר, מה זה יעזור לי? מה ההבדל בין להיות, בין כבר להיות מואר, לבין להגיע להערה? מה ההבדל? אני מצד מסוים, אין הבדל. אוקיי, מה את אומרת? אני אומרת שהחוויה הזאת, היא לא ניתנת לתיאור במילים. היא לא נתנת, אפילו אי אפשר אפילו להרגיש אותה בכלל. רק לא במילים, גם אי אפשר, אתה עצמך לא יכול להרגיש אותה. אין אפשרות להיות בה. אין אפשרות גם להיות וגם בה. אם אתה בא, אז אם זה אתה, זה נפרד, נפרד זה לא בא. אוקיי, אז מה זה החוויה הזאת שמתקבל אליה? אז הנה, אז אנחנו מסבירים עכשיו. אוקיי, אז מה עושים? אז אני אסביר לך את העניין, תקשיב. יש את הדיפולט. בדיפולט, הכל אחד. תרצה, לא תרצה, כן תרצה, כולנו מחוברים, כולנו מאותו מהות, כולנו אחד. בסדר? זה הדיפולט, גם אם אתה מכיר בכך, גם אתה לא מכיר בכך. עכשיו, מה שאני בעצם מנסה לשנות, לשנות במרכאות, מה שאני מנסה לשנות, זה לגרום לך להתקרב לחוויה הזאת באופן מודע. עכשיו, זה לא יהיה החוויה המקורית עצמה, כי במקורית עצמה גם הייתה חוויה של עצמה. זה דומה למקורי. זה כאילו יאפשר לך לרקוד את שתי החתונות. אתה יכול גם להיות במקורי, כאילו, וגם להיות פה כאילו. אתה כאילו בשניהם בו זמנית. אתה מבין את הרעיון? עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר? זה אומר שאתה גם... אוקיי, בוא נסביר כבר איך עושים את זה. ואיך אתה עושה את זה לדוגמה? נגיד שאתה רוצה... מה אתה רוצה? איזה נגיד רצון השתחררת ממנו? לדוגמה, רצון... להצליח כלכלית. יפה, הרצון להצליח כלכלית. עכשיו, אם אתה... תגיד לעצמך, אני רוצה להשתחרר מהרצון הזה לגמרי, זה יביא אותך ללא קיים. נכון. אוקיי, יפה. עכשיו, אתה אבל כן רוצה להיות קיים. למה? לך תדע. בסדר? אבל אתה רוצה, עובדתית אתה רוצה. עכשיו, מה אני אומר? אני לא אומר, תנסה להשתחרר מהרצון להיות קיים. אני לא אומר, תשתחרר ממנו. אני אומר, תבין אותו. מה זאת אומרת תבין אותו? אתה רוצה להצליח כלכלית? כן. לכן, קום בבוקר ותעבוד כפי כמה שאתה רוצה להצליח כלכלית. זה לא שיניתי את המצב. מה שאני אומר, אבל אתה אומר, כן, אבל יש לי בזה חיסרון. זה לא נותן לי. גם כשאני אשיג את זה, אני במצב של עכשיו. אני אומר לך נכון, אבל יש לזה יתרון, ובזכות זה אתה קיים. כי אם לא יהיה את הדינמיקה הזאת, אז זה... אין שום דבר, אוקיי? אבל מה אני אומר? תנסה להבין למה אני רוצה להצליח כלכלית. אני לא אומר, אז תצליח. אל תרצה. אומר, תרצה, אתה בכל מקרה רוצה, כן? מה, התאמצת? אתה התאמצת לרצות להצליח כלכלית? או שהוא בא אליך, פגש אותך, בא לך, בוא נהיה חברים, ונדבק אליך. נכון? יפה. אז אני לא אומר לך, תקשיב, תחסל אותו. לא, הוא בא אליך, אמר לך, שלום, מה שמוכן, אתה רוצה להצליח כלכלית, ולא יכולת לעמוד בפיתוי של הרצון הזה. מפתה אותך. אני אומר, לך אחרי הפיתוי, סבבה, תאמין, תהיה בנפרדות הכל, אבל תשאל לך, למה אני רוצה להצליח כלכלית? תבין? עכשיו, אם אתה תשאל לך למה אני רוצה להצליח כלכלית, כי אני חושב שאני אשווה יותר. למה אני חושב שאני אשווה יותר? כי זה, ולמה זה, בסוף... אבל זה רצון שאני לא מזדהה איתו, זאת אומרת, אין לי היום את הדרייב הזה שאני בא להצליח כלכלית. אל תדאג, לא תחזור, אוקיי. לא, אבל זה לא משנה, יש לך רצון כלשהו, תקשיב, אני מסביר, תקשיב. יש לך רצון כרגע כלשהו, נכון? יש כרגע רצון כלשהו, לא שום רצון, לא השאלה, נכון? נכון. עכשיו, מה עושים עם הרצון הזה? בוא נדבר על מה שכן יש לך רצון. הרצון לא להיות משועמם. אני יכול לבחור רצון ולגרום ולהגיע למצב שאני בהזדהות מלאה איתו? מלאה אין דבר כזה, לא יודע מה זה זה, מלאה אין. לא יודע מה זה מלאה. כן, הזדהות, כן, למה לא? אתה גם יכול. אתה גם אין לך בחירה ואתה לא יכול ואתה גם יכול. ותקשיב שכן, אני מנסה להסביר לך משהו. הרעיון הוא שכשאתה רוצה להצליח כלכלית או רוצה כל רצון אחר, תמשיך לרצות אותו, אבל תנסה להבין למה אני רוצה אותו. אם אתה שואל את עצמך מספיק לי למה אני רוצה אותו, ואם תבין למה אתה רוצה אותו, זה בעצם יאפשר לך גם לרצות אותו, אבל גם באופן מודע לא באמת לרצות אותו. כל רצון שאני חופר בו, אני אהיה מושר.
לא, לא, ולמה אני רוצה, הבנתי, הבנתי, לא, אבל זה לא כי אתה אומר, כן, אבל איך זה נתן לי לא לרצות אותו, אתה אומר, אתה שואל שאלה כזאת, אתה אומר, חקרתי, למה אני רוצה להצליח כלכלית, כי בסוף זה סוטי מאושר. עכשיו, מה אני אמרתי? אני אמרתי, אם תחקור למה אתה רוצה את הרצון, בסוף תראה שאתה גם לא רוצה אותו בכלל. אתה אומר, לא יכול להיות, הנה, חקרתי למה אני זה, והגעתי לזה שאני רוצה להיות מאושר, אבל זה לא גרם לי לא לרצות להצליח כלכלית. זה מה שאתה שואל, נכון? אני טענתי טיעון, אני אמרתי, אם תחקור למה אתה רוצה להצליח כלכלית, לא יהיה אכפת לי להצליח כלכלית או לא. ואתה אומר, לא, זה לא נכון. חקרתי למה אני רוצה להצליח כלכלית, גיליתי שאני רוצה להיות מאושר, ולכן אני יודע, אני רוצה להצליח כלכלית כדי להיות מאושר. שאלה נכון, זאת השאלה. זאת השאלה. לא, כי מאחר ברצון זה, אוקיי, הוא בסופו של יום... זה לא שחרר אותך ממנו, לא נכון, מביא אותך להיות מאושר באופן יחסי. הוא מקרב אותך לאושר. אתה יודע במה הוא עושה אותך מאושר? בזה שהוא מוציא אותך מהשיעמום לדוגמה. לדוגמה, יש לך שיעמום, יש לך, אתה אפאתי, אתה זה, אתה זה, אז הוא אומר לך, לא, מה, אתה אפאתי, לא נהיה. שאלה מאיזה בסדר, מהצד שאתה רוצה להיות משועמם, אז לא אכפת לך אם אתה מצליח כלכלית או לא. אבל מהצד שאתה לא רוצה להיות משועמם, בשביל זה יש רצונות שהם מעודדים אותך לעשות דברים. תקשיב, אני אסביר לך משהו, תקשיב, אם אתה תחקור למה אתה רוצה, בסוף תגיע לי, אני רוצה להיות מאושר, בסדר? ואז יש שתי שאלות נשארות. אחד, למה אני רוצה להיות מאושר? שניים, למה אני רוצה להיות מאושר דווקא בדרך הזאת? זה עוד שתי שאלות שצריך לחקור אותן. אתה מבין מה אני אומר? לא יודע מה אני חושב. אתה רצית פעם להצליח כלכלית? יש רצון שניתחת אותו? כן, לדוגמה, רצון להצליח כלכלית. מאושר. למה רצית להצליח כלכלית? מה גילית? כי? מאושר. מאושר. ולמה אתה רוצה להיות מאושר? אתה יודע למה? אתה יודע למה? ולמה אתה רוצה את התחושת ה... למה אתה רוצה אותה? כי? לא יודע איזה תחושה, אבל למה אתה רוצה אותה בסוף? בסוף הכל זה בשביל להיות מאושר ולהרגיש טוב. ולמה אתה רוצה להיות מאושר ולהרגיש טוב? אין לי למה לזה. אוקיי, אז אתה לא יודע למה. אוקיי, בוא נעצור פה. עכשיו דבר, עכשיו שאלה נוספת. אתה רוצה להיות מאושר, אבל למה אתה חושב שאם תרוויח כסף להיות מאושר, אתה יכול לחשוב...